שלום לכל הגולשים שלנו באתר האינטרנט, שלום במיוחד לילדי הדרום, הילדים של באר שבע, אשקלון, אשדוד, וכל הילדים שגרים באותם אזורים שעכשיו נמצאים תחת תחושה לא כל כך נעימה, אולי אי ודאות מסוימת. לפעמים אתם אפילו שומעים בחוץ אזעקות, צפירות עולות ויורדות. אני יודע שאתם די חוששים, אנחנו משתדלים להגיע עד אליכם, אפילו לנסוע לאותם אזורים, אבל באותם רגעים שקצת קשה לכם בבית, רק תדעו לכם שאנחנו כאן, גם אם אנחנו גרים במרכז או בצפון, חושבים עליכם כל הזמן, וננסה עד כמה שאפשר להיענות לשאלות שלכם. אתם מוזמנים להיכנס אלינו לאתר האינטרנט, ליצור קשר עם אחד המנחים, אולי אפילו באחד מעמודי הפייסבוק, ואנחנו כמובן נשתדל לתת מענה לכל אחת מהשאלות שלכם. אגב, אם אתם כבר נמצאים כאן, אל תשכחו שהכנו לכם מלא מלא דברים כיפים. אם אתם נאלצים להישאר בבית או במרחב המוגן, לפחות נצלו את הזמן כדי להשתמש באחת מפינות היצירה שהכנו לכם. אולי ב-VOD יש איזה פרק של סדרה שפספסתם או בא לכם לראות שוב. בקיצור, גם כאן יש מלא מלא מה לעשות, ותחזיקו מעמד, אנחנו איתכם.